ברצף 2? כן. יש! אבל זה עם הכחולה הזאת. אז לא. נראה לי אני אפול. תעזור לי לרדת! נראה לי שזאתי. תעזור לי לפני שהעכבריה הזאת גם תבוא אליי. אני מפחד אם... נראה לי שזאת רכבת, אני לא בטוח. כן, רכבת. כן, זה רכבת, אתה שומע? אתה לא שומע את ה... הנה היא. יור, זה מטוס! אוי! אוי! בריה! סוחר! וואו! וואו! בריה מטרונית, מטומטמת, נו מה? הם לא יכולים לעשות את זה קושי, במטרונית הזאת, סקאפ אחד. שקה! וואו, נשים פה, מה זה? עכשיו הבנתי מאיפה הם באו. יא מטומטמים. לא, באמת, עכשיו ראיתי. איך אני עולה לפה עוד פעם? נו, מה? נו, תתפס לי את הטלפון הזה, כשזה באמצע סרטון. נו, תעלה, מה הבעיה? אני מפחד שהעכבריה... לא. פו! ירכבו אותה. אתה צריך להסתכל שם בסיבוב. יש איזה... תסתכל לרחוק, יש איזה סיבוב כלשהו. אני רואה. יש פנסים משם? יש קצת פנסים, אני רואה. על המסילה, לא על ה... אני רואה פנסים כאלה כמו קטר. לא, באמת. אני רואה את הפנסים של האוטובוס המזדיין הזה. יור, נראה לי זה רכבת. עם הקטר שלך אבל. תגיד לו לצפצף. למי? לקטר. לנהג. תגיד לו מה, אתה פה לידו. איך הוא יראה אותי? אתה יותר גבוה. מטמטם. בוא לפה עם העכבריה הזאת, בא אליי, אני הורג אותך. נו מה? אם יש בקו 3, אז זה אומר עומס. לא, זה רק רעיון. מה השעה? 1:30. 7:30 בדיוק. בדיוק. אולי תזוז תחזיז את המטרונית שלך. חשבתי הנה רכבת! מה אתה מזיין את המוח? באמא שלי! יואו, הנה רכבת! תגיד לו. תגיד לו. הנה, אתה לא שומע? תגיד לו. לא! תגיד. נו! חזק, תגיד. צפצף! נו!